שנת 76, 77, 78, היו לנו יחסים טובים מאוד עם השכנים שלנו כאן מסביב. אנחנו, עם הילדים הקטנים שלנו, היינו נוסעים לשכם, לקסבה, מושיבים אותם אצל הספר, עם אהלן וסהלן, עם תפיחה על השכם, לפעמים אפילו חיבוק. משאירים את הילדים לבד אצל הספר, והולכים לעשות קניות בקסבה. הם כמובן היו גם אצלנו אורחים קבועים, ובנו לנו את הבתים שלנו כאן. כשאני בעבר הייתי יושב ראש ועדת ביטחון של קדומים, ואני יכול להגיד לך שבגללי הכביש הזה סגור. אני פניתי בעבר, בזמן האינטיפאדה, לאלוף הפיקוד דרך קצין הגמר פה, וזה היה מצב לא הגיוני שהערבים, בזמן האינטיפאדה, עוברים בתוך קדומים, יכולים להתפוצץ פה עם לפוצץ לנו אוטובוסים פה בתוך היישוב. אז הם דאגו לסגור את הכביש הזה הצבא, אבל הם עשו לדעתי טעות, ולא נתנו ישר פתרון חלופי לזה, לעשות להם כביש עוקף באיזה מקום. אבל מי שלימד את הערבים בסביבה והאחיר את היחסים וגרם למצב שאנחנו בו נמצאים היום, זה השמאל הישראלי, שבאו הנה והיו מפגינים נגד ההתנחלויות, והכניסו לערבים לראש את הרעיון שאנחנו מיותרים פה, ושאפשר גם אחרת. לפני 4 שנים התחילו פה ביחד עם כל מיני שמאלנים שמגיעים לגזרה, ואנרכיסטים לעשות הפגנות, ומתישים פה את הצבא כל יום שישי, סתם חבל על הזמן. אולי לא מאוחר מדי, ופשוט צריך לפתוח להם כביש חלופי, שיהיה להם מקום אחר לצאת, שלא ירגישו שדפקנו אותם. אם רק יפתחו את הכביש ויתנו להם לחזור ולהשתמש בו, okay. הם יפסיקו לעשות הפגנות. מן הסתם. כן. מן הסתם לא יעשו הפגנות כן. ימי שישי. כן. לא תהיה סיבה. נכון. אבל בבחינה ביטחונית, ביטחוני, זה יכול להיות אסון. קשה להם להגיע לעבודה, אני מצר את צערם, גם לי קשה להגיע לעבודה, גם אני נוסע רחוק, גם אני צריך לעבור פקקים, גם אני צריך לעשות עיקופים. חבל נורא, חבל על כל העניין, אם הם לא היו פראי אדם כאלה, אז היינו חיים איתם בנחת ונוסעים איפה שרוצים. אני חושב שהם מקדשים את המוות, אנחנו מקדשים את החיים. אני חושב שפה הכל מתחיל ונגמר. ברגע שהם יותר חשוב להם שאנחנו נמות או שאנחנו לא נהיה פה, מאשר שהילדים שלהם יגדלו. אז אני לא חושב שיש פה פער שניתן לגישור. מרשות הפלסטינית, במקום לקנות גרזינים, סכינים, כל מיני דברים אחרים, הייתה קונה אמבולנס ומחזיקה שם בכפר, אז אבא שלו, סבא שלו, לא היה סובל כל כך, היו נותנים לו טיפול, ואז לוקחים אותו אחר כך לאן שצריך. כל ההמצאה הזאת, שהייתה של המדינה הפלסטינית, זה הכל המצאה. כשחוסיין היה פה, לפני 67, אף אחד לא דיבר על אדמה פלסטינית, מי דיבר על זה? ואחרי שאנחנו חזרנו לאדמות שלנו, לאדמות ארץ ישראל, פתאום זה נהיה מדינה פלסטינאית. מי המציא בכלל את המושג הזה? אם לא היה הטרור הזה, כנראה שלא היו מחסומים, ולא היו דרכים עוקפות, והכל היה יותר טוב, והיינו חיים גם יהודים וגם ערבים הרבה יותר טוב. מי אשם בכל המחסומים וכל העיקופים האלה? אנחנו טרוריסטים. הטרור הוא אשם בכל. וכן, צריך לעשות הפרדה. בדיוק כמו שהילדים שלי רבים בבית, ו... באיזושהי סיטואציה, כשהמצב יחמיר, אני אפריד ביניהם. וכשיהיה אפשר, בשנייה הראשונה שיהיה אפשר חזרה לחבר ביניהם, אני אחבר. כאילו, אני באמת פונה, בואו נפסיק את הסכסוך הזה. בואו נחזור, נחזיר את הגלגל למה שהוא היה. נג'יב אישי שדיד, אישי אלי ענג'ד יחוט אלוגתן, יחקפתן, יחוט אחמד ומושף נפס אלמיזן. הנוער הוא הסיכוי הנצחי לאושר של האנושות. בתור ילד
בתוך המציאות הזו, בית הספר הדו-לשוני, הוא איש של שפיות, אליו באים להתרשם איך ללמוד ולעבוד ביחד. אפשר ללמוד אחד עם השני, בלי לבטל את הייחודיות אחד של השני. This area, Masafir Yatta, is a military zone. The presence of the people here is illegal. But you know that we went to the High Court many times. The children usually worried and frightened about their future. If they demolish this school, their life will become very, very difficult. We have school, we are waiting to build about 4 rooms. We are five years waiting for that, to give a license for building, but they didn't give us anything. Even the Palestinian Authority, they don't pay from their pocket money for the schools or for, they're waiting for NGOs. They say to them, we need to build school here and hospital here, and the only plan, and the European people and American people who support the NGOs pay for that. So I think that's why the Israeli don't pay money, and also the Palestinian Authority. Part of what we demand in this High Court petition is to make life here possible in all ways, in all means. It's the commander's duty, according to IHL. בימים אלה מועלית ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי, המבוססת על יומניה של רייצ'ל, צעירה מוושינגטון. ההצגה מחזירה אותנו לחורף 2003 ברפיח, שם הורס צהל בתים של מאות פלסטינים. למאבקם של התושבים מצטרפים צעירים מכל העולם, וביניהם פעילי תנועת הסולידריות הבינלאומית, ה-ISM. רייצ'ל קורי, פעילת ה-ISM, נמחצה למוות במרץ 2003 על ידי דחפור ישראלי בניסיונה להציל בית פלסטיני מהריסה. קוראים לי רייצ'ל קורי. נולדתי בעשירי לאפריל 1979, באולימפיה, וושינגטון. לאימא ואבא שלי, קרייג וסינדי קורי. אח קריס, אחות סרה וחתולה ממש זקנה שקראו לה פיבי. מה מביא ילדה דווקא לכאן? למה דווקא לכאן? למה מכל המקומות בעולם, כאן זה המקום להתחיל לתקן את העולם, דווקא מפה? מה זה אומר עלינו? ואיזו מין אישיות
יוצאת דופן, אישיות שמסוגלת להידרס על ידי בולדוזר. אני מקווה לראות עוד ועוד אנשים שמוכנים להתנגד לכיוון שבו העולם שלנו הולך. כיוון שבו החוויות האישיות שלנו לא רלוונטיות. שאנחנו פגומים, שהקהילות שבהם אנחנו חיים לא חשובות. שאין לנו השפעה, שהעתיד כבר הוכרע מראש. מישהי שהיא רוצה להאמין בטוב האנושי, היא רוצה להאמין ביכולת שבני אדם להיות אמפתיים אחד כלפי השני, סולידריים אחד עם השני, ופתאום היא מגלה, היא מנסה להבין, אז למה לא כולם כאלה? היא לא הייתה מאוד פוליטית בצאתה לדרך, אלא מאוד אמפתית לבני האנוש ולחברה. היא רצתה לתרום מעצמה ורצתה להיות משמעותית. לא בהכרח ממקום פוליטי פרו-פלסטיני או אנטי-ישראלי. נראה לי שהכלל היחיד שאני יכולה לזכור היום יכול להיות כלל טוב לחיים. כולם צריכים להרגיש בטוחים. בטוחים להיות עצמם. בטוחים פיזית. בטוחים להגיד מה שהם חושבים. פשוט בטוחים. היא יוצאת לדרך בחוסר נוחות של משהו מרגיש לי בעולם הזה מקולקל ואני רוצה להבין מה. אז היא יוצאת עם משימה של להבין מה מקולקל בעולם הזה. אז אני אלך למקום הכי מקולקל, ומה שנתפס בעיני הכי מקולקל באותו רגע היה עזה. והיא עוברת דרך מאוד קשה עד שכמה ימים לפני שהיא נהרגה, היא מצליחה להוציא את המילה המאוד קשה. היא אומרת, הדבר הזה שאנחנו משלמים עליו כאן הוא רוע אמיתי. היא התעסקה בבני האדם שכלואים בתוך הסיטואציה הזאת וסובלים. ועל זה בעיניי אין ויכוח. אני פשוט נדהמת מה היכולת של האנשים לשמור כאן על מידה כל כך גדולה מהאנושיות שלהם. למרות הזוועה האדירה שמתרחשת בחיים שלהם והנוכחות הבלתי פוסקת של מוות מסביב. אני חושבת שקוראים לזה כבוד עצמי. היא באה ואמרה, יש איזושהי אמת בסיסית אנושית שחינכו את כולנו על ברכיו, והוא לא מתקיים משום מה, ואני פשוט צריכה להראות לאנשים את הדרך. זה מבחינתה מה שהיא עשתה. היא שמחה על המין האנושי, אפשר לראות את זה על הטוב הבסיסי שקיים באדם, האופטימיות שלה היא יוצא דופן. זה הדבר היוצא דופן שבה. במידה כזאת או אחרת, כולנו ילדים שסקרנים לגבי ילדים אחרים. ילדים מצרים שצועקים לעבר אישה מוזרה שנודדת לכיוון הטנקים. ילדים פלסטינים שנורים על ידי הטנקים כשהם מציצים מאחורי קירות בשביל לראות מה קורה. ילדים מכל העולם עומדים עם בנרים מול הטנקים. ילדים ישראלים בתוך הטנקים. לפעמים צועקים, לפעמים מנופפים לשלום. על רובם נכפה להיות כאן. What happened to Rachel in 2003, that collectively they will agree that there was damage done, severe damage done to Rachel. There's several individuals with the Israeli government that were personally kind to us. When Rachel was killed, there was a consul general from the West Coast that called us and offered condolences, but he later made clear that that was just personal, that wasn't from the government itself. We've seen things that the government of Israel has shown to members of Congress, to our embassy, and they are outright lies. And I know that Prime Minister Sharon, for instance, told President Bush that there would be a thorough, credible, and transparent investigation into Rachel's killing. And it's not just my opinion, but it's still the opinion of the U.S. government that that never happened. We've been through many different phases of this case, and so I think that things could have been done differently. I think there was no responsibility taken. All along, Rachel has been blamed for her own killing without looking at the responsibility of all the
parties involved in the military and so forth. I looked at the time on the internet to see if maybe she could go somewhere else, to India or someplace, because we had family in India. It was very important to her to do meaningful work in her life, and I couldn't not want that for her. I'm proud of her. I'm proud of the way that she tried to work with people here in Gaza to save their dignity, to save their homes. When Rachel was here, it was extremely violent, both here with suicide bombings, but down in Gaza where all the homes were being destroyed. לא יודע, נראה לי די שקוף מצור, לא? יש מצור. אני לא אומרת שמוצדק או לא מוצדק, אבל יש מצור. באיזשהו מקום כן, אבל כאילו... בגלל שני הצדדים, כאילו זה נגרם ככה. אני חושב שיש מצור לחומרים שהם לא חומרים הומניטריים. זאת אומרת, יש להם מלט, יש להם אוכל, יש להם מים. אין להם נמל ואין להם שדה תעופה, וכל הסחורות שלהם עבורות דרך ישראל. יש מצור על עזה, אבל יש סיבה לזה, לא? זה צריך להיות סגור, אבל יש מקרים שצריך לפתוח אותו, להכניס איזושהי סחורה הומניטרית. אנחנו לא נותנים להם דברים ומסכנים. מה שלא מספקים להם זה חדירה של נשק. של טילים, של בומבות, שלא יפציצו אותנו. הרי חומרים נכנסים דרך מחסומים שבשליטת ישראל. כל הזמן נכנסים לשם חומרים. לפי דעתי, אם ישתמשו בחומרים שמעבירים להם לעזה בצורה מושכלת, הם לא ירגישו שום דבר. קודם כל, להכיר במדינת ישראל. הם צריכים לבחור מישהו אחר מחמאס. לבחור איזשהו שלטון נורמלי. לא יודעת, תקשורת, עניינים. תקשורת ביניהם, תקשורת בינינו לביניהם. יותר לדבר עליהם ופחות להאשים אותנו. יותר כאילו איכשהו לשים אותם במצב, ולא למה זה קרה, אלא מה אפשר לעשות. זה משהו ברמת ההנהגה שהם צריכים לקבל החלטה שהם הולכים לכיוון כזה או אחר מן הסתם על מנת שישראל תסיר את המצור. לא יודע אם יש להם מה לעשות ואני לא יודע אם הם יכולים. כל עוד בעזה הם ירצו לעשות באמת שלום ולא ילחמו ולא ישלחו טילים ולא יתחבאו מאחורי ילדים קטנים, אז לא יהיה מצור לעזה. לא תהיה שום סיבה. פלסטינים צריכים להניח את הנשק כמו שישראלים צריכים להניח את הנשק ולפעול לקירוב. אין ברירה אחרת. לדעתי יש שתי דרכים, או שהם ימשיכו במאבק המזוין שלהם. עד שזה יגיע למצב שלא תהיה לנו ברירה במידת הקהל העולמית, או שלדבר איתם, לדבר וככה לפתור את הבעיה. עכשיו אנחנו קודם כל נאסוף תצפית עבור כחליל הקרקש. ברור שאתם יכולים לראות שהקרקש עוד לא התחיל לפרוח. פעמים הבאות שנבקר את השטח נוכל לראות אם הפרפרים התחילו ומתי הם התחילו. אז אני רוצה לרשום את הקורדינטות של העץ, לרשום שהיינו כאן, לסמן שהיו אפס פרפרים. יום חורפי במדבר. קבוצה קטנה של מתנדבים יוצאת לניטור פרפרים. את המידע שיאספו הם יקלידו אל תוך מאגר התצפיות של פרפרי ישראל, המשמש מדענים לנתח ולהסיק מסקנות על התפתחויות סביבתיות.
התופעה נקראת מדע אזרחי. לאורך שנים היה הרבה מאוד השגות, האם מידע שמגיע מאזרחים הוא מספיק אפקטיבי, הוא מספיק יעיל, הוא מספיק מקצועי, כמו מומחים לפרפרים שיודעים, יכולות להיות טעויות בזיהוי, יכולות להיות טעויות בהקלדה. Alors c'est le meilleur moyen d'attraper les papillons sans jamais toucher les ailes. ניטור אזרחי מבוצע כיום על ידי אלפי מתנדבים ביותר מ-20 מדינות. אם בבריטניה החלו בניטור כבר בשנות ה-70, בישראל החלו רק בשנת 2009, והוא מתבצע על ידי מספר מועט של מתנדבים. כל הרעיון של תוכנית הניטור של פרפרים בישראל היא הפעלה של הציבור. אני נותן כלי לאנשים ללמוד ביחד איתי. ואנשים שמשתתפים בניטור מתחילים להבין לא רק על הפרפרים, אלא גם איך הם משפיעים על הסביבה. כמעט תפסתי, לא יודע. יש שם תחנות, אנחנו נוסעים לשם על אופניים. אנחנו רושמים אם ראינו פרפר. אנחנו רושמים טמפרטורה, רוח, עננים, כל הפרטים, וכמובן שעת התחלה. והולכים מנקודה לנקודה, בהליכה איטית, ורושמים כל פרפר שאנחנו יכולים לזהות. ניטור הפרפרים מלמד אותנו גם על הדבורים שהן המאביקות של היבול החקלאי. האבקת הדבורים מאפשרת את התרבות הצמחים, ובלעדיה 75% מהיבולים החקלאיים, כגון פרי הדר, עגבניות, אבוקדו ועוד, נמצאים בסכנה. בשטחים ברמות מנשה, בשטחים בדרום הגליל, ואין דבורים ואין פרפרים. רשמתי 0 דבורים בכל השטח הזה. המצב החמור ביותר, אנחנו נראה דעיכה מאוד משמעותית של כל המערכת האקולוגית בישראל, פחות ופחות יבולים, יותר ויותר מקרים של אירועי קיצון שיגרמו להתייבשות. האזרח המנטר מצטרף למעגל חברתי חדש שבו הוא יכול לקחת חלק בשימור הסביבה. שימו לב, זה פרפר קצת רעוע או קצת משופשף, קוראים לו לבנין עצנון. אחת אפליקציות למשל נקראת ראיתי פרפר או I saw a butterfly. כאשר היא מקלה על הדיווח בזה שאפשר או לפי רשימה או לפי תמונות או אפילו פשוט לצלם ולהגיד אני לא יודע מה צילמתי, תעזרו לי וזה יגיע. זה מגיע לפורטל תצפיות הפרפרים. החידושים הטכנולוגיים מאפשרים למתנדבים לספק ניטור מהימן ומדויק יותר. אך בישראל הניטור למגוון הביולוגי של המשרד לאיכות הסביבה מסתמך על מדענים בלבד. בעוד המשרד שוקל בהיסוס את הניטור האזרחי, העובדות בשטח מדברות בפני עצמן. נכון שיש מדינות בעולם שבהן יש תמיכה ממשלתית ביוזמות הללו. אנחנו מקווים שגם פה זה יתקדם ויגיע לכיוון הזה. ובאמת אחד הגורמים שפנינו אליו לעזרה זה משרדי ממשלה, ואנחנו מחכים לסיוע שלהם. اسمي كرم حجازي عمري 23 سنة بتعلم تمريض بجامعة حيفا إسا بالسنة الرابعة إن شاء الله من هواياتي إني أقرأ كتب اللي هي كتب روايات طويلة ومن هواياتي كمان إني أحضر فوتبول مش ألعب فوتبول أنا بشجع فريق ريال مدريد لما أكون بين عيلتي بحس إن أنا أقوى بني آدم أقوى عندي معرفة تمخاء مرة روحت بمشروع اللي كان اسمه خطوة واحدة أمام الجميع بجامعة حيفا اللي كان مفروض نبات هناك لجمعة حسيت قديش أنا حابب أروح على الدار وحابب أكون قريب من العائلة تاعتي لأنه صعب أنا أتعامل مع الغربة بالنسبة لي الشراكة هي إشي كثير مهم ولازم يكون موجود بالمجتمع اللي احنا عايشين فيه عشان يصير هذا التعايش المفروض البني آدم يحس حاله أنه ماخذ كل حقوقه ماخذ كل الاحترام اللي هو بيستحقه يحس حاله أنه شافيه مول شافيم يعني انه يحس حاله متساوي مع الاخر اسمي مرح ابو نمر انا من طمرة سنه رابعه بدار معلمين بحيفا بتعلم رياضيات وعلم الحاسوب شاركت بمشروع تغيير بتهمني لانه بيساعدني اني بيساعدني بالتغيير على جميع الأصعدة أكثر إشي بهمني أغيره بدولة إسرائيل إنه تقليص الفجوات السياسية والاجتماعية أكثر إشي بحبه بالحضارة العربية هو الانتماء الانتماء لبلدي لعائلتي لقرايبي لأصحابي الانتماء لطمرة